היי חברים, אנחנו באירוע יום הטבעונות בסינמטק תל אביב. מאות אנשים הגיעו לכאן היום בשביל לצפות בהרצאת ה10 מיליון, ההרצאה הנצפית ביותר בישראל, בסרט פודינק, וליהנות מדוכני אוכל טבעוני. אז יאללה, בואו נלך לראות מה קורה, מה העניינים, בואו איתי. הטבעונית מלא זמן, מה את עושה פה? מלא זמן, יותר ממך, יא לוזר. נכון, אפס אני. מי אתה בכלל? תודה רבה, זה היה אוריאן, אני כרגע אלמוג. אוף, אוף מפה, אתה חטפת לי את המיקרופון. אני חשבתי זה מה שאני צריך לעשות. אני מתנצל לכל הצופים שהרסתי לכם את החוויה, אני מבטיח זה לא יקרה שוב, כי כמו שאתם יכולים לראות, יש לנו... באתי בשביל האוכל חינם. וואו! זה אחד הדברים הטעימים שאני אכלתי. אנחנו כבר לא לפני 7 שנים שהתחלתי להיות טבעונית, יש פה הכל, מה? זה לא מרגיש ויגן, אחי. המבורגר, סושי, גלידה, אני עברתי פה על הכל בלא חורפה. מה הפייבוריט? המבורגר. ברור. כי זה סדר של בשר. זה היה אשכרה בשר. אז יאללה, בוא ניכנס להקרנה. בוא איתי. איך הייתה הרצאה? מדהים, וואו, מרגשת. מעורר השראה גם. ברמה לא נורמלית. אני לא אקפוץ מעל הפופיק ואגיד טבעונות, אבל אני באמת רוצה להפסיק לאכול בשר. בכיתי ממש, זה כל כך כואב לראות איזה מציאות עיוורת אנחנו חיים בה וכמה אנחנו לא ערים לסבל של החיות. אני רגישה. לא יודעת, נראית שהציפרלקס שלי לא עובד בזמן אחר. צריך להעלות את המינון. כן, I think so. טוב חברים, אז היה לנו אירוע נהדר עם אוכל טבעוני טעים, השקות חדשות וכמובן העלאת מודעות שקורית בזכות חברי הוויגן אקטיב. אני הייתי אוריאן, ניפגש באירוע הבא.